שלום לכולם, השם שלי הוא אלכס, היום אני הולך לשחק במשחק מטורף ברובלוק שנקרא The Escape Story. תקשיבו, לקחו אותי לכלא הכי מפחיד ומסוכן ברובלוקס, ויש שם מנהל של כלא שעושה ניסויים בבני אדם שקוראים לו דוקטור לוקו. אני חייב לברוח מהכלא הזה לפני שהוא יעשה ממני איזה פוחלץ. בואו נתחיל. אוקיי חברים, זה המשחק. אנחנו עכשיו הולכים להשתגר, אני מניח, לכלא עם כל האסירים האחרים פה. אוקיי, חברים, אנחנו כמעט הגענו לכלא. וואו, אוקיי, זה השומר שאמור לשמור עלינו. אני יכול לתת אגרופים. יש פה כמה רולים שאפשר לבחור. אני בחרתי את הרול עם הכי הרבה, את הדמות עם הכי הרבה חיים, והדמות שיכולה להתקיף עם אגרופים. יש דמות שאפשר, יש לה טלפון, יש דמות שיכולה עם רימון, יש הרבה דמויות, גם כאלה שאלות כסף. בכל מקרה, זה הסירה שלנו, עכשיו אנחנו הגענו לתוך זה הכלא שאנחנו צריכים לברוח ממנו. וואו. אוקיי, הבחור הזה לא אכפת בכלל. אוקיי, הגענו, וואו, זה איש שלם, שזה בעצם בית סוהר שאי אפשר לברוח מהאי הזה. תראו איזה יופי, אני הולך בסלו מושן כמו עבריין רציני. בקיצור, אי אפשר לצאת מהאי הזה בלי סירה לפי דעתי, כי אנחנו מוקפים במים, כאילו זה יהיה אנקיסטי. אוקיי, אנחנו צריכים ללכת לבדיקה, לבדוק שהגענו למקום הנכון. אוקיי, לאן הוא רוצה שאנחנו נלך? אוקיי, יש פה חץ, הוא כנראה רוצה שאנחנו נעקוב אחריו. אנחנו כל הפושעים שהגיעו לכלא החדש הזה, אנחנו רצים ביחד עם השומר בס. אוקיי, האוטובוס יוצא עוד 36 שניות. וואו, אוקיי, אנחנו צריכים לעבור בין no weapons. אסור נשקים. אוקיי, הצלחתי לעבור, אין לי נשקים. אני אלבש בגדי אסיר כדי לבוא לבית כלא בסטייל, ואנחנו יכולים להיכנס לאוטובוס. אני אשב פה. יכול לשבת פה? אם אני יכול לשבת פה, הוא ימלא. אוקיי, מישהו הציט אותי באש, הוא פוצץ עליי רימון. לא הבנתי. אוקיי, אני לא יכול לשבת פה דיפה. אוקיי, האוטובוס בא לנסוע. אוקיי, האוטובוס מוכן, חברים, אנחנו בדרך לכלא. אנחנו חייבים לברוח משם, ממלא. אוקיי, מי זה דוקטור לוקו? The last new, אוקיי, זה הסירים החדשים, הוא לא יכול לחכות כדי להכיר אותנו. ממלא, יש לו צחוק מרושע. למה יש לו צחוק מרושע? אוקיי, אני יכול לגנוב ממנו דברים? רוב, בואו ננסה לגנוב ממנו משהו. הסלחתי לגנוב ממנו דולר. לא, הוא תפס אותי, לא, למה אתה חונק אותי למוות? לא, יום מאמין, הוא הוריד לי 10 חיים. וואו, אוקיי, אני רק ניסיתי לגנוב ממנו כסף, הסקתי דולר, ירד לי 10 חיים. אוקיי, בואו ננסה למצוא פה דברים שאנחנו יכולים לקחת. אוקיי, מצאתי כסף, אני יכול לקחת אוכל לרפא חיים, כי... אוקיי, מצאתי כפית, מה אני עושה עם כפית? אין לי מושג מה אני עושה עם כפית. בואו נבדוק בפח זבל, האם יש פה משהו שיכול לעזור לנו לברוח מהכלא. אוקיי, לא מצאתי כלום בפח. אני יכול לדבר פה, אני יכול לקחת מפה מלא דברים. יש פה דונוצים, בואו נאכל דונוץ, יופי, עלה לי קצת חיים, אנחנו בסדר. אני יכול לקחת מפה עוד דברים. אני יכול להכין לעצמי סנדוויץ' המבורגר? טוב, אני לא יכול לקחת מפה יותר דברים, אין לי יותר דברים לקחת. אני יכול לבדוק פה, יש פה כסף. יש פה כסף, חברים, אני הולך להיות האסיר הכי עשיר בכל המקום הזה. אף אחד לא בא לפה, מצאנו כסף. יש לו משימה? אני לא יודע, אני מוצא פה מלא דברים. אין לי מושג מה זה כל הדברים האלה שאני מוצא. בואו נמשיך לפתוח, מצאנו עוד כסף. מצאתי עוד ספיד בוסט. אוקיי, יש פה משהו שעולה כזה, זה עולה כסף אמיתי, אז בסדר. מה אתה רוצה? הוא צריך את העזרה שלי, הוא רוצה שאני אביא לו חסה ולחם. הוא יביא לי ספיישל המבורגר, וואו.
אוקיי, מאיפה אני משיג חסה ו... טוב, בוא ננסה לעזור לו. חסה ולחם הוא רוצה. ואני חושב שהבאתי מקודם. אני חושב שיש לי מספיק. אני חושב שיש לי מספיק כדי לעזור לו. עזרתי, אני הבאתי לך את כל הדברים, לא? אין לי חסה ואין לי זה. חשבתי שאספתי את זה. אוקיי, כנראה שלא אספתי את זה. יש לי את החסה, אוקיי, ויש לי לחמניה. אני אספתי מקודם את הלחמניה. אני לא יכול לאסוף לחמניה, כי... רגע, מה? אני צריך מגש. אני צריך מגש. כן, אני צריך מגש. בגלל שאין לי מגש, אז אני לא יכול לאסוף דברים. הבנתי, הבנתי. הבנתי, חברים, לא, אני הייתי צריך לקחת את זה עם המגש. אוקיי, קח את הדברים. קח את הדברים, יש לי את הדברים. הסקתי את החסה, הסקתי כל מה שרצית. לא, חסר לי המבורגר? חסר לי, יש לי חסה ויש לי המבורגר. חסר לי משהו? חסר לי משהו, חברים. הסקתי את הכל, הסקתי את הכל, אחי, הסקתי את הכל. דוקטור לוקו קאמינג! אוקיי, למה דוקטור לוקו מגיע? לא הסקתי את כל הדברים. מה חסר לי? חסר לי המבורגר? נראה לי היה חסר לי המבורגר, לא יודע, לא הספקתי לקרוא. מלא, השגתי 18 דולר, אני מניח שזה די טוב לכלא, יום הראשון שלי, אני אשיג יותר כסף ביום השני, מלא, אוקיי, דוקטור לוקו, שלום, מלא, זה המנהל של הבית כלא, וואו, הוא צריך לדאוג, watch out of society, אוקיי, הוא צריך לדאוג שאנחנו מנודים מהחברה, breaking news, after many years, אחרי הרבה מאוד שנים, the mightiest they faced out, אוקיי, מה קרה אחר הרבה שנים? אוקיי, אנחנו עלינו לכלא הזה, יש פה מישהו שחדש, אסיר חדש שהגיע לכלא, וואו, זה הבן אדם מהחדשות שהרגע שמענו, הוא נראה כמו דרוק עם שיער, הוא נראה ענקי, תראו את הדבר הזה, הוא פשוט... שף, יש לך את ה... תן לי את האוכל שלי. איפה הדבר הרגיל שלי? מה? אלו, אוקיי, הוא לא הביא... וואו, וואו, הוא חזק. תקשיבו, אחד החזקים. אני חושב שאנחנו צריכים להרוג אותו. בואו לפה, תמותו, יש לי פטיש ואני לא פחד להשתמש בו. וואו, הפטיש הזה די חזק. Okay, הבוס הזה גם חזק, אבל אי אפשר להשמיד את הבוס עד שלהורגים את חברים שלו. תמיד הבוסים, לא משנה כמה הם חזקים, ותמיד הם באים בחמולות עם חברים. Okay, אין לנו איך להרוג אותו. אבל הצלחנו להתגבר על האסירים האלה שהשתגעו, כי הוא לא היה לו את האוכל שלה, את האוכל הרגיל שלו. אוקיי, okay, הנה האסירים באו ושמים לו טיזר. חשמלו אותו, גררו אותו כמו כלב לתוך התא שלו בחזרה. אוקיי, אנחנו מלוכלכים, אוקיי, אנחנו צריכים ללכת להתקלח. יש לי פה את כל הדברים, אבל רציתי לסיים את המשימה עם השף. ולא מצאתי פה, יש פה איזה המבורגר שאני יכול לקחת. וואו, אוקיי, יש פה עוד דברים. אנחנו כמעט במקלחת, אני לא מעניין אותי מקלחת, לא מקלחת, אני רוצה את ההמבורגר. אני לא הזדקתי עדיין את ההמבורגר, לא, אני רוצה אולי, אולי אני צריך לבשל את ההמבורגר, לא, אוקיי, טוב, בסדר, הלכתי למקלחת, הלכנו למקלחת, חברים, אני לא יכול לעשות מה שאני רוצה, אז בואו נלך למקלחת, אני בינתיים ממשיך לפתוח את כל הדברים כדי להשיג כסף, ומצאתי פלסטר, אז למה לא, בואו נלך להתקלח. אני מתקלח עם הבגדים שלי כי אין לי איפה לעשות כביסה, אז הבגדים שלי לפחות שהם גם יהיו נקיים. אז בסדר, התקלחנו. בואו נראה מה עוד יש פה. יש פה דברים לגנוב, דברים לחפש, דברים למצוא. וואו, מצאתי משחת שיניים, מברשת שיניים. אין לי מושג מה אני הולך לעשות עם כל הדברים האלה, אני בטוח שזה יעזור לי. אוקיי, אני יכול לשבור את זה. שברתי משהו. אין לי מושג מה שברתי, אבל הצלחתי לשבור משהו עם הפטיש. אני יכול לשבור פה עוד דברים. אוקיי, אין לי מושג מה זה עזר לי לשבור את זה, אבל שברתי את זה. כולנו צאו מפה עכשיו לכביסה. אוקיי, אנחנו כן עושים כביסה. חשבתי שאין לי... למה התקלחתי עם בגדים? טוב, יש פה את הכביסה, אז בואו ניקח את הבגדים המלוכלכים.
ונחבס אותם, אחרי זה אנחנו צריכים לייבש אותם במכונת ייבוש. קלי קלות, קלי קלות, יש לנו איזה משימה על זמן? זה על זמן המשימה הזאת? אוקיי, בואו נכנסים אותם. אוקיי, אני אעשה את זה הכי מהר. אני לא יודע מה זה יעזור לי, אבל אני יכול לעשות את זה הכי מהר. אני יכול לעשות את זה הכי מהר. צריכים להשתמש בכל המכונות כביסה שיש פה. כל המכונות כביסה מלוכלכות. יש פה בגדים מלוכלכים. יש פה גם בגדים מלוכלכים וגם בגדים נקיים. הבנתי. בעצם יש לי פה זה מלוכלך נגיד. רואים זה מלוכלך. יש פה דברים שהם נקיים. זה נגיד נקי. אז אנחנו צריכים לשים במייבש כי זה נקי. אתם רואים? זה נקי, מה אני עושה עם זה? מה עוד יש פה לעשות? אני לא יודע. אין לי מושג מה, אני עושה פה עוד 15 שניות זה נגמר. 15 שניות זה נגמר, אין פה דברים שאני יכול לקחת. תקשיבו, לא הבנתי. אוקיי, יש לי פה שתי משימות. דריי, דריי, שבע, דריי, אני יכול. טוב. אני ניצחתי, אני לא ניצחתי, אבל אני לא הבנתי מה אני אמור לעשות כל כך, כי לא הייתי אמור להיבש, לשים אותם במכונת כביסה ואחרי זה בייבוש, אבל זה היה יותר מדי מהיר הייבוש הזה. בוא נראה מה יש פה, יש פה עוד כסף, עוד כסף, תראו כמה כסף השגתי, $32, $32. עכשיו אנחנו הולכים לתא שלנו חברים, זה התא שלנו. כן, אנחנו בתא שלנו. אוקיי, איפה התא שלי? There all of you watch. אוקיי, יש לי פה, אפשר, צריך פה חשמל לנתק את הזה. זה אני יכול לפתוח. אוקיי, אני צריך מפתח כדי לפתוח את זה. זה החדר שהיינו בו עכשיו. אוקיי, בי מוצף. מעניין למה זה מוצף, כי אני שברתי שם את הדבר הזה, אז זה מוצף. Hospital room. Dear, if you bring me, מה היא רצתה שאני אביא לה? היא רצתה שאני אביא לה משהו. וואו, אוקיי, פיק אסל. יש לנו כמה שניות להשיג תא. אני בוחר את התא הזה. אני בחרתי את התא הזה, אתם רואים, זה התא שלי, זאת המיטה שלי, זה השירותים שלי. דווקא אהבתי, אהבתי את המקום שלי. מה עוד יש פה שאני יכול לעשות? יש פה בן אדם שאני יכול אולי לשחרר אותו. אח שלו תמיד השיג דברים טובים בכלא. אוקיי, יפה, המשפחה שלו עם דברים טובים, אני יכול להחליף בתי כלא. אולי אני אהיה חבר שלו, אולי אני אבוא לידך, טוב, אני לא יכול להיות לידך. אני אהיה לידו, אני אהיה לידו. אוקיי, אנחנו בכלא, עכשיו אנחנו בתא שלנו. יש לי פטיש, אני יכול לשבור דברים כדי לברוח. איני מיני מייני מו, קאצ'ני מתי בידתו. אוקיי, הוא הולך לתפוס אחד מאיתנו. למה הוא הולך לתפוס אחד מאיתנו? אלו, שלום. You will become with me. אני אבוא איתך? אני? אתה רוצה שאני אבוא איתך? אימאלה, הוא עושה עליי ניסויים? לא. אוקיי, למה עושה עליי ניסויים? תעזרו לי! תעזרו לי, למה עושה עליי ניסויים, חברים? למה עושה עליי ניסויים? למה עושה עליי ניסויים? אוקיי, הם עזרו לי לברוח ממנו? יש! הצלחתי לברוח! אתה לא תעשה לי שום ניסויים, הם שוגע! אוקיי, אוקיי, רוצה בן אדם אחר. הם רוצים לתפוס בן אדם אחר? מלא, מה הוא רוצה לעשות לי? הוא רוצה לקרות לי איברים? אני לא יודע מה הוא רוצה לעשות לי. זה היה חלום בלהות? חלום בלהות? או כמעט סיימתי את החיים שלי בכלא לפני שעוד התחלתי אותם. חשבתי שלהיות בכלא זה הולך להיות כיף. המנהל של הבית כלא משוגע לגמרי. אתם ראיתם איך הוא ניסה לנתח אותי הרגע? הוא ניסה להפוך אותי לאיזה זומבי או משהו. לא יודע מה הוא ניסה לעשות לי. מלא, טוב, יש לי פטיש שאני לא פחד להשתמש בו. הכל פה מוצף בזכותי, כי נתתי מכות בפטיש במקלחת שם בצינור, זה כל פה מוצף. אוקיי, אני יכול לשבור את זה? לא, אני צריך לנסר את זה. אנחנו צריכים לנסר את זה, פה אנחנו צריכים מספריים.
vote, מה אנחנו, find a way out, בואו נמצא דרך החוצה. בואו נמצא דרך החוצה, מה, מי צריך להתאמן עכשיו? אנחנו יכולים לברוח ולהתאמן בבית, יש לנו את כל החיים להתאמן, אנחנו חייבים לצאת מהמקום הזה לפני שהמנהל המשוגע יתחיל להרוג אותנו אחד אחד. טוב, בואו נמשיך לחפש מספריים או משהו, מספריים, משהו שיכול לעזור לנו בחיים האלה. משהו שיכול לעזור לנו בחיים האלה, מעניין אם אני יכול לקנות מספריים בכסף. בוא נראה מה היא רוצה לעשות. היא רוצה שאני אביא לה, אוקיי, ווייפונס רום, אנחנו צריכים להגיע לווייפונס רום. להגיע לווייפונס רום, אוקיי, הוא רוצה שאני אביא לו פלסטר ומזרק. יש לי פלסטר, אבל אין לי מזרק, אוקיי? קאמרס, אוקיי? אנחנו צריכים find the key to the unlock to weapons room, אוקיי? אנחנו צריכים למצוא את המפתח ולברוח מהweapons room. בשביל זה אנחנו צריכים למצוא את המפתח לדבר הזה. מפתח זהב, וואו, תראו מה יש שם. יש פה מלא נשקים מטורפים שאפשר לקנות עם הכסף שהשגנו, אוקיי? אוקיי, אהבתי את זה. פה אנחנו צריכים סוג של משהו אחר. אנחנו צריכים לברוח מהמצלמות עם מלא. אוקיי, איך אנחנו עוברים את זה בלי למות עם מלא? אוקיי, ירד לי חיים. ירד לי קצת חיים. מה הוא רוצה? הוא רוצה שאני אביא לו משהו. מטל בר ופטיש. הוא הביא לי הנסו. אוקיי. אין לי... יש לי פטיש, אבל אין לי... יש לי פטיש, אבל אין לי את הדבר האחר. אוקיי, קיבלתי מסור, חברים, קיבלתי מסור. אני יכול ללכת לנסר פה משהו. אוקיי, היה לי מספיק דברים מסתבר. בואו נלך לנסר, איפה הזה של הניסור שראיתי מקודם? לא, חברים, אני יכול לנסר שם את הדלת, איפה אתם? טוב, פרצנו, הנה זה פה ליד הוויפונס, אוקיי. הם הצליחו לפרוץ פה את הזה, אני יכול לנסר פה את הדבר הזה. אני יכול לנסר את הדבר הזה, מה אני יכול לקחת? לא, אני לא רוצה כסף, אני יכול לקחת... מה אני יכול לקחת? פלשלייט זה בחינם, אז למה לא? אני יכול לקחת שוטגן, אין לי מספיק כסף לשוטגן. טוב, אני אקח אקדח נראה לי. מחבט. אני אקנה אקדח. כי יש לי מספיק כסף לקנות אקדח. יש לי אקדח. בואו אחריי, חברים, בואו אחריי. אני מצאתי פה משהו. מצאתי פה משהו שיכול לעזור לנו בחיים האלה. יש לי אקדח, אני לא מפחד להשתמש באקדח הזה. אני לא מפחד להשתמש באקדח, ומה עשיתי פה? מה זה עזר לי? יש פה איזושהי מעלית כזאת. יש פה סוג של מעלית. בואו נרפא קצת חיים. עלה לי קצת חיים. יש לי פנס, שאני לא מצליח להבין מה יש פה. אני פתחתי פה את הדבר הזה. יש לי עוד 15 דולר. אולי אני אקנה עוד תפוח. למה לא? יש לי עוד כסף. ויש פה עוד תפוח. אוקיי, יש לנו הרבה תפוחים. אוקיי, אני רוצה ללכת פה, פתחתי את זה חברים, אני פתחתי פה את הדבר הזה, זה המעלית, אני רוצה ללכת למעלית. בואו למעלית חברים, עבדתי קשה מאוד כדי לפתוח את זה, אני עשיתי פה משימות עם עבריינים אחרים, הבאתי להם חפצים כדי שיביאו אותי מפה, אוקיי. It's time, almost are you around here are locked, אוקיי, כל הדברים פה, find the lab enters, אוקיי, אבל למה פתחתי את זה? סתם פתחתי את זה ליופי. סתם פתחתי את זה ליופי. אוקיי, זה הכניסה למעבדה. פה נראה לי ניסו לעשות עליי את הניסויים בבני אדם. רצו להפוך אותי למפלצת ענקית. אוקיי, השתגרנו למעבדה נראה לי. האם אנחנו בתוך המעבדה? אוקיי, מה זה הכלא הזה? אוקיי, יש פה מישהו שהופך מוח לכזה מכשיר למוח. אוקיי, משהו מוזר קורה פה במקום הזה. סבתא שלו, אלכסנדר לוקו. סבתא שלו הייתה מאוד גאה בו, הוא קנה את הארטיק הראשון שלו, משהו כזה. סטופ איט, אוקיי, השוטר רודף אחרי העבריין. ואז העבריין ירוץ ויפיל לו את הגלידה, ואז הוא יפקה, לא, למה עשית את זה? זאת הגלידה הראשונה שהעסקתי בחיים שלי. עבדתי קשה מאוד כדי להשיג את הגלידה הזאת. זה הבן אדם האחרון שאי פעם פוגע בו, ומאז הוא הפך להיות רשע כי מישהו רץ ברחוב והפיל לו את הגלידה. איזה סיפור נוגע ללב, תקשיבו, זה פשוט נוגע ללב. אני כמעט הזלתי דמעה. הוא מנסה להפוך את כל האסירים לטובים.
הוא מנסה להפוך את כל האסירים לטובים, הוא מאמין בזה. הוא מאמין בזה. יש לי הרבה חיים, יש לי הרבה כסף, יש לי הרבה יריות. מה אני עושה עם כל הרובה, אז עם כל הרובים האלה? וואו, הם מנסים לפרוץ. מה זה רום? אוקיי, בואו נהרוג אותם. בואו. תמותו! אין לכם סיכוי מולנו! אוקיי, לשרוד, אין לכם, אין להם סיכוי מולנו. ירד לי, נגמר לי החיים? לא. אוקיי, אוקיי, אני בטעות יורה על חברים שלי. אני בטעות יורה על חברים שלי. תמותו! אוקיי, אוקיי, אנחנו טובים, אנחנו טובים. היום אנחנו טובים, תכף מצליחים להרוג אותם, אם עלה יש לו רימון, אוקיי, יש לו רימון. אני בינתיים מרסס פה את כולם, זה free for all, מקווה שהם לא ימותו. אל תראו עליי, אל תראו עליי, אם עלה, אוקיי, אוקיי, אנחנו מצליחים. אנחנו מצליחים להרוג את כולם, הצלחנו. הצלחנו להרוג את כולם, לא ירד לי חיים, לא ירד לי בכלל חיים. הצלחנו לשרוד את זה, האסירים השתנגו, תקשיבו, מישהו פתח את כל הדלתות. הם היו הרבה יותר חזקים. הם הרבה יותר חזקים, כנראה הוא עשה להם ניסויים, שם להם איזה חומר כזה שהופך אותם להרבה יותר חזקים. יש שם חור בקיר, אין שום דבר לראות. אוקיי, מה שקרה, רשמו שאין שום דבר לראות שם. אכבר שאני מת, אכבר שאני מת, אכבר שאני חזר. אוקיי, אפשר לפוצץ את זה? אוקיי, אנחנו יכולים לפוצץ את זה. יש, הצלחנו לפוצץ את זה. יש לו, מאיפה הוא השיג, מאיפה הוא השיג עת חפירה? מהבחור הזה, אתה מביא להם את חפירה ליצן סיינית פילנית. הוא קנה את זה מפה. אוקיי, אין לי מספיק כסף, אין לי מספיק כסף לית חפירה, אבל הם קנו אותו בשבילי. הצלחנו לברוח בעזרת מערה. וואו, אוקיי, אנחנו עכשיו כרגע מתחת לאדמה בתוך הביוב. אוקיי, יש לי אקדח, יש לי כסף, יש לי חיים, יש לי פנס. פנס, בואו נשים את זה כדי לרוץ יותר מהר. ושתיתי חלב, יש לי פנס. אוקיי, מה זה עושה? אנחנו יוצאים מפה, הצלחנו לצאת מפה. האם הם יעצרו אותנו מלברוח? אוקיי, אנחנו בחוץ, אנחנו כרגע בחוץ. אם מלא, הם מחכים פה, הם מחפשים אותנו בתוך הכלא. אוקיי, מלא, תראו את הפנים של השומר הזה, בטוח הם לא נראים אמיתיים, בטוח לא נראים אמיתיים. אוקיי, אנחנו צריכים לרוץ למקום אחר. מישהו הספיק להגיע לפניי? מה קורה פה? שלום, אנחנו האסירים רעים, אנחנו? אתה ניסית לפני שניה להרוג אותי באמצע הלילה, חטפת אותי מהמיטה, ניסית לעשות עליי ניסויים בבני אדם. וואו, אוקיי, יש לו 500 חיים, יש לבוס הזה 500 חיים ואני לא מוריד לו כלום. אוקיי, וואו, אוקיי, אנחנו הולכים להילחם בו, אנחנו הולכים להילחם בו, אנחנו לא מורידים לו כלום. יש לו איזה מגן, יש לו איזשהו מגן. אמא לא, הוא מזמן חייזרים עם לייזרים, מה קורה פה חברים? או, אני אשתה קצת חלב כדי לראות יותר, אני יכול לראות על החייזרים האלה? אוקיי, אנחנו חייבים rockets to bless UFO. איפה אנחנו משיגים טילים? אין לנו טילים, אין לאף אחד כזה של טילים. חברים, אנחנו נמות. חברים, אוקיי, יש פה מישהו עם טילים. אוקיי, יש פה מישהו עם טילים. וואו וואו וואו, תראה, החללית פה מסתובבת. ירד לו קצת חיים, ירד לו קצת חיים, אני לא אשקר. וואו וואו, הוא מזמן כדורי אנרגיה מהשמיים, הוא סופר סייע, זה ברולי, תקשיבו, הוא מטורף, הוא מטורף. צריך לברוח ממנו. מה זה, הוא יורה עלינו? מה קורה? מה זה הבוס המפלצתי הזה? עוד פעם החייזרים, אין לי טילים, אין לי טילים, מה אנחנו עושים? איך אנחנו הורגים את החללית הזאת בלי טילים? יש פה מישהו עם RPG? יש פה מישהו עם RPG? איפה הרוקט? איפה הרוקט? מישהו השיג רוקט? טוב, אני לא יודע, מישהו כנראה השיג רוקט. כנראה כל כמה זמן... הוא מפיל את זה. הוא זורק את זה, ואז אנחנו צריכים להשתמש ברוקט כדי לפגוע בחללית. אתם רואים? הוא מפיל רוקט ואנחנו צריכים לעוף בעזרתה לתוך הסירה. אוקיי, אני אעלה קצת חיים כדי לא למות. מה הוא הולך לעשות לנו? הוא מזמן איזה משהו. אוקיי, הוא ממשיך לזמן את האלה מהתקרה, כדורי אנרגיה. אין לו הרבה חיים. וואו, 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 הוא כמעט פגע בי. כמעט פגע בי. וואו! אוקיי, אנחנו צריכים לקפוץ פה, לקפוץ פה כדי לשרוד. אוקיי, אוקיי, יורד לי קצת חיים, אבל אנחנו, אני די מצליח.
אני יכול לעלות פה על הדבר הזה כדי לשרוד? אוקיי, הצלחנו. הצלחנו לעלות על הדבר הזה, בואו, אני לא אהיה לחיים בינתיים, אני לא צריך חיים. עוד פעם החללית, אוקיי, אני פעם אחכה לטיל, אני אחכה הפעם לטיל, כדי לראות האם הטיל מגיע. שתי חלליות, oh my god! שתי חלליות עלינו, אני לא מאמין. אוקיי, אנחנו חייבים לחכות לטיל. איפה הטיל? תברח אחי, תברח! תברח, איפה הטיל? אני מחכה שיזרקו פה טילים כדי שנוכל להשתמש בטילים האלה כדי לפגוע בהם. אני לא רואה פה שום טילים. מה אתה עושה סלפי? מה אתה מצלם סטורי? אחי, אנחנו נלחמים פה בחייזרים ובבוס של הבית כלא ואתה עושה לי פה סטורי? איזה אנשים, תאמינו לי, היום הכל רק לייקים, זה מה שמעניין אותם. תראו, אנחנו נלחמים פה באנשים, הוא מצלם הכל הסטורי, הוא עושה לייב בטיק טוק. איזה משוגע, הוא שולחים לו מתנות בזמן שאני מת פה, זה. תקשיבו, זה הזוי, זה הזוי. וואו, אוקיי, הצלחנו להרוג את דוקטור לוקו, חברים, הצלחנו להשמיד אותו. או שלא? או שלא הצלחנו? זה נראה כאילו הצלחנו, מה קרה לו? מה קרה לך? ניצחנו אותך! אנחנו לא נהפוך להיות שפני ניסיון שלך. ניצחנו שלא ניצחנו, אני לא יודע אם הוא יהפוך ל... אוקיי, באמת ניצחנו. באמת הצלחנו לנצח אותו? וואו, יש פה סירה שאפשר לברוח ממנה מהאי הזה. תרוצו לסירה, מהר, אני מחפה עליכם. אני מחפה עליכם, אף אחד לא מגיע, אל תדאגו, אף אחד לא מגיע. אני רץ די, אף אחד לא מגיע, אל תדאגו. וואו. אנחנו חייבים להגיע בזמן. כאילו אין פה זמן, אבל אנחנו חייבים להגיע לפני שכל הבית סוהר וכל האסירים יבואו וירדפו אחרינו. אימאלה. אוקיי, הצלחנו להגיע לסירה. יש, חברים, הגענו לסירה. וואו, אני לא מאמין שעשינו את זה. זה היה בית כלא הכי מסוכן שהייתי בו אי פעם. אמנם זה היה בית כלא היחידי, אבל מה אתם רוצים לעשות? ברחנו מהכלא, מה עכשיו? מה עכשיו? אני... אוקיי, יש פה מים. בואו נראה איפה המים ייקחו אותנו. אני לא יודע. לא, אל תראו על הסירה, אתם לא רואים שזה סירה מגומי? טוב חברים, זה היה הסוף. הצלחנו לברוח! זה היה אנדינג 1 מתוך 12. אנדינג 1 out of 12. וואו, יש במשחק הזה 12 סופים מטורפים. אשכרה 12, הצלחנו להשיג סוף אחד. טוב חברים, זה היה מטורף. אהבתי מאוד את המשחק, יש פה מלא דברים שאפשר לעשות, מלא משימות סודיות ודברים שאפשר לעשות. פה אתם יכולים לבחור איזה אסיר אתם רוצים להיות. אני בחרתי את האסיר הרגיל, ויש פה אסיר שעושה סלפי, עושה טיק טוקים, יש פה אסיר ש... מזמן רימונים. בכל מקרה חברים, משחק מאוד מטורף, יש פה משימות שאתם יכולים לעשות, יש פה קודים, יש פה בדג'טים. השגתי 6 מתוך 98, וואו זה מטורף. בכל מקרה חברים, זה היה המשחק. אם אהבתם את המשחק, תנו לייק, תגיבו, תעקבו אחרי הערוץ אם אתם רוצים לשחק במשחק הזה בעצמכם. משאיר לכם קישור למטה. אוהב את כולם, נתראה בסרטון הבא.